קודם כל תודה שבאתם, אבל הימים האלה זה ימים שהלב חצוי, וגם הערב אנחנו לא שוכחים שישנן משפחות שמשוועות לחזרת יקיריהן. אנחנו מחבקים אותן ומתפללים ביחד איתן, נקווה לבשורות טובות. אמן! אני רוצה להזמין את במאי ההצגה. כמה דקות, כי יש עוד הצגה ב9. כמה תודות קטנות. אני רוצה להודות למנהלת תיאטרון בית לסין, ציפי פינס. להנהלת התיאטרון, לצוות שנמצא מאחורי הקלעים ושם בקבינה למעלה. תודה לאדווה, לשחר שנמצאת על הקלעים, לנועה חמל מנהלת ההצגה שלנו. לטליה לביא שנמצאת פה באולם, יוצרת הסרט. אני רוצה להגיד תודה לשחקנים שקפצו אלינו היום, שני קליין, וכבוד ראש העיר, מרון חולדאי. אני רוצה להגיד תודה ליוצרים המופלאים של ההצגה הזאת, שכבר 5 שנים נמצאים בתוך הטרלול הזה. ולשחקנים, אבל לפני שנגיד תודה לשחקנים, אני רוצה להזמין לבמה את השחקנים המחליפים של ההצגה. אם יש כאן עוד שחקנים, אתם מוזמנים. אם מזמנים בדרך כלל, אוקיי. אז אני רוצה להגיד ככה. חברים. חברים, שרדנו קורונה, והפגנות, ומלחמות, וחתונות, ולידות, ותאומות, ואחד פה טיק-טק 2, ככה על הדרך, לא תאומים, ככה אחד ב4.5 שנים. אחד חזר בתשובה, אנחנו חבר'ה, הכל היה. אתם קאסט של אלופים, אני רוצה להגיד לכם, אתם קאסט של אלופים, אתם נותנים את הנשמה כבר 4.5 שנים, ברגע זה ממש יש הריון על הבמה. ויש פה על הבמה 3 מאורסים חדשים. ואחרונים אחרונים חביבים. תקשיבו, הרבה אנשים תופסים אותנו אחרי ההצגה ואומרים לנו שאנחנו נותנים להם כוח לעבור את התקופה הזאת ואת התקופות ההם ואת כל התקופות. אנחנו רוצים, וזה בשם כולם פה, וכל התיאטרון בעצם, אתם נותנים לנו את הכוח.